תודה. נכשלו מאמצים של הרגע האחרון למנוע את שביתת ההזהרה של הרופאים. הנה רשימת השירותים שיושבתו. כל בתי החולים הציבוריים ובתי החולים הפסיכיאטריים יושבתו ליומיים. רק מחר תושבת קופת חולים כללית, בקופת חולים לאומית תהיה שביתה חלקית, וקופות החולים מכבי ומאוחדת יפעלו כרגיל. קשה להתווכח עם הרופאים, במיוחד אלה המתחילים. תנאי עבודה קשים, משכורות נמוכות ומקצוע תובעני מאין כמוהו. עד כמה? הנה דיווחן של כתבתנו לענייני בריאות, הילה אלרועי. מה זה? זה יסוד, זה השכר יסוד. רגע, איפה כתוב אצלי היסוד? למה אצלי לא? 4.5 שנים. תכירו את דוקטור אורי ויזל. זה בית. מתמחה בכיר בכירורגיה כללית. הכל תוך כדי. לאחר 4.5 שנים של התמחות במקצוע התובעני הזה, המשכורת הבסיסית שלו עומדת על, תאמינו או לא, 4,800 שקלים בלבד. 24 שקל לשעה, שאני חושב שזה, בלשון הכי פשוטה, זה מתבטא. 24 שקלים לשעה בסך הכל. כדי להגיע לסכום שיאפשר לו ולמשפחתו לגמור את החודש, נאלץ אורי לבצע 9 תורנויות בחודש. רק לשם המחשה, התורנות מתחילה כשיום העבודה מסתיים, ונגמרת רק למחרת בבוקר. 9 תורנויות שמתוכם 2 סופי שבוע. בעצם, כמה תורנויות עשית? בין 250-300 שעות בחודש. אחרי שהוא יסיים את ההתמחות, אז הוא ירוויח פי 2, 8,000 שקלים. יש לו לאן לשאוף? כן. אני חושב שאדם אינטליגנטי בטח נשאר במערכת הציבורית. הציניות של דוקטור יוסי פז, מנהל היחידה לניתוחי חזה באיכילוב, מכסה על שנים של ייאוש ותסכול. השכר בסיס שלי הוא 8,000 שקלים לחודש, ברוטו. אני לא גידלתי את הילדים שלי. הילדים שלי, כשהם הגיעו לסוף בית ספר, לא הכרתי אף אחד מהחברים שלהם. בגלל שעבדתי כמו משוגע, עשיתי בין 10 ל-15 תורנויות בחודש. למרות הנטייה לחשוב שאחר הצהריים הם מהרים הרופאים לקליניקות הפרטיות כדי לעשות את הכסף הגדול, דוקטור פז מצייר תמונה שונה. אני לא מעוניין לרוץ מבית חולים לבית חולים, לא מעוניין לעבוד עד 10, 11 בלילה או 12 בלילה, אני לא מעוניין בדברים, אני רוצה לעבוד ולחיות כמו אדם רגיל. כלומר, לא להגיע למצב שאנחנו מסכנים את החולים. כלומר, אתה ביום רגיל יודע שאתה יכול לדחות את החולה בעוד יומיים, תדחה אותו. אספות הסברה לרופאים היו היום בבתי החולים ברחבי הארץ כהכנה לשביתה. 50% נראה לי ממש לא מתאים, נראה לי מעט מדי. הרופאים דורשים הגדלה ניכרת של מספר מיטות האשפוז, תוספת של 50% לשכר השעה שלהם, והגדלת התקנים שלא עודכנו מאז 1977. מבחינת המדינה, מבחינת הממשלה, אין תקנים. יש לי חברים במחלקה אורולוגית שעובדים 3 מתמחים במחלקה. זהו. תעשי חשבון, 30 ימים בחודש, יום אחד את התורן, יום שני תורן, יום שלישי, ועוד חתות. 10 תורנות בחודש. שרה, מי במיון גינקולוגיה היום? דוקטור מאיה טופילסקי, מתמחה בגינקולוגיה, נמצאת בחודש השישי להריונה. משבוע 20 אסור לנו לעשות תורנויות. וזה מתבטא במשכורת שלך? בטח, אני לא מקבלת על תורנויות, זה מוריד לי בערך בין 40 ל-50% מהמשכורת, יורדת. זאת אומרת שאת נענשת על זה? אני נענשת על זה שנכנסתי להיריון. זו תקופה בחיים שבה להפך ההוצאות רק עולות, ואני עכשיו בעצם מרוויחה חצי. אני חושב שצריך לעשות פה, צריך שיתוף פעולה של כולם. אני יודע שאנחנו הרופאים לא נסרב לטפל בחולים, ולא נסרב לטפל במקרים דחופים, לא נסרב לשום דבר. אבל מצד שני, אנשים צריכים להבין שלמקצוע הזה אין עתיד, אם זה ימשיך כמו שעכשיו. טוב, הילה, היה איזה רגע שאולי חשבו שאולי זה לא יקרה, אבל השביתה יוצאת לדרך. השביתה אכן יוצאת לדרך אחרי כמה שעות, הרבה מאוד שעות, שבהם ישבו נציגי האוצר, ההסתדרות הרפואית ונציגי משרד הבריאות. הפערים הם מאוד גדולים בין הצדדים. כמו שאמרנו, לא מדובר רק בשכר, אלא גם במיטות ותקנים, והאוצר על זה לא מוכן לדון כרגע. יחד עם זאת, האוצר מבקש מחר פגישה נוספת בין הצדדים בשעה 1 בצהריים, בשביל לנסות ולמנוע את המשך השביתה הזאת. נעקוב גם אחרי זה. כמובן. תודה, הילה. מבקר המדינה ירחיב את חקירת הנסיעות גם לאנשי ציבור נוספים, חוץ מראש הממשלה נתניהו. ברוך קרא, פרשננו לענייני משפט, האם אנחנו כבר יודעים עד כמה זה יורחב? אז קודם כל נתחיל באמת בהודעה שיוצאת ממש עכשיו של מבקר המדינה, שהוא אומר שמחר הוא יודיע על החלטתו, על אופן הבדיקה, כי יש באמת, כל אחד מושך לכיוון אם זה יהיה בדיקה רק בענייני נסיעות נתניהו, או שזה יהיה בדיקה רוחבית. אז אנחנו באמת יכולים לומר שמה שתהיה הודעתו מחר, אם לא יהיו שינויים של הרגע האחרון, זה שהוא מתכוון באמת להרחיב את הבדיקה. כלומר, הוא הולך לבדוק פוליטיקאים נוספים, שזה אומר שרים, ראשי אופוזיציה, נסיעות בשנים האחרונות, כמה שנים אחורה, את מי הוא בדיוק יבדוק,
אלה דברים שממש הם יושבים עליהם בשעה זו, מבקר המדינה והצוות הקרוב שלו שהולך לבדוק את העניין הזה, כדי להחליט בדיוק מה המנדט, מה ההיקף. צריך לומר שגם הוועדה לביקורת המדינה יכולה באופן תיאורטי לכפות עליו את המנדט שלו, זאת אומרת היא גוברת במידה ויש לה החלטה שונה מהמנדט שהוא בחר. במידה והוא יאמר באמת דברים כאלה של הרחבת הבדיקה, זה ככל הנראה יתאם את רוחה של הקואליציה שהיא עדיין הרוב בוועדה לביקורת המדינה. לכן זה הכיוון, הרחבה של הבדיקה, כלומר בדיקת פוליטיקאים נוספים, אם זה מהאופוזיציה, אם זה שרים בשנים האחרונות, וכמובן בני הזוג נתניהו, זאת תהיה בדיקת מבקר המדינה. תודה. תודה. נחשפה הסיבה לחטיפת המהנדס הפלסטיני אבו סיסי באוקראינה. מכתב האישום שהוגש נגדו היום עולה כי הוא חשוד שב9 השנים האחרונות סייע לחמאס בפיתוח ובשדרוג טווח הרקטות. את הידע רכש ממהנדס טילים אוקראיני. הנה כתבתם של אלמוג בוקר באור הלר. אבי הרקטות, זה התואר שמצמיד השב"כ למהנדס דיראר אבו סיסי. היום עם הגשת כתב האישום מתברר מדוע נחטף אבו סיסי מכאן, מתחנת הרכבת באוקראינה לישראל. זה לא היה בגלל גלעד שליט. הדוקטור להנדסת חשמל אבו סיסי למד באקדמיה הצבאית בחרקוב, אוקראינה, אצל מומחה לטילי סקאד. זה הפרויקט שבו התמחה אבו סיסי יותר מכל. רקטות הקסאם, אלפי רקטות הקסאם ששודרגו הודות לידע שצבר, הרגו ופצעו ישראלים רבים. קודם כל בשדרוג טווח הירי באמצעות הגדלת תאי השריפה והסנפירים של הרקטה. מקסאם ל6 קילומטר בלבד הצליח אבו סיסי לשדרג את הטווח ב-2005 ל15 קילומטר, ב-2007 עד 22 קילומטרים, והכניס עוד אלפי ישראלים לטווח הקסאמים. הדרישה הבאה של חמאס מאבו סיסי הייתה לשדרג את הרקטות עד לטווח של 45 קילומטר. ניסוי שניהל אבו סיסי במסגרתו נורתה רקטה לים נכשל, טווח הקסאם נשאר על 22 קילומטר בינתיים. בנוסף לפיתוח הקסאמים, טוען השב"כ, פיתח אבו סיסי לחמאס טילים נגד טנקים והגדיל להם את הטווח ואת יכולת החדירה, גם פיצצות מרגמה. אחרי התוצאות העלובות מבחינת חמאס של מבצע עופרת יצוקה, אבו סיסי מונה להקים את האקדמיה הצבאית של חמאס ברצועה, להכשיר את חמושי חמאס לסיבוב הבא. לא, הוא לא עובד של חמאס, הוא עובד של חברת החשמל הפלסטינית, הוא עובד בתחנת הכוח ברצועת עזה. זה לא מתקן של חמאס, זה מתקן אזרחי שמספק חשמל לבתים כשהוא יכול לספק חשמל. אבו סיסי הובא לכן מאוקראינה בהיותו אחד מראשי תעשיית הנשק של חמאס לקראת עופרת יצוקה 2. חמאס שואף כל הזמן לבסס תעשיית נשק עצמאית, אוטרקית ברצועה, כדי לא להסתמך על הברחות הנשק שנתפסות מדי פעם בידי חיל הים. אז אלון בן דוד פרשנו לענייני צבא, מהנדס חשמל בתחנת הכוח, קשור לגלעד שליט, או מהנדס טילים? שמע, קודם כל זה כתב אישום מאוד חריג, בדרך כלל השב"כ מוציא כתבי אישום מאוד רזים. פה יש יריעה רחבה מאוד של חומר מודיעיני על בעצם תולדות התעשייה הצבאית הפלסטינית, ואתה רואה שיש פה מאמץ להעצים את המרכזיות של אבו סיסי בתוך התעשייה הזאת. אני לא יודע כמה הוא היה מרכזי. מה שאני כן יודע, על זה לא חוטפים בן אדם ממדינה זרה, על זה לא עושים אקט כל כך חריג כמו להביא בן אדם לפה. אומר הדר שפיגל שישראל קיוותה לקבל ממנו מידע על גלעד שליט, אמר ראש הממשלה בשבוע שעבר שאבו סיסי מסר מידע בעל ערך. אנחנו לא יכולים לדבר על שום דבר מעבר לכתב האישום, כי יש צו איסור פרסום, אבל ברור שבמצב הזה, שכבר הבאנו אותו לישראל, ישראל הייתה חייבת להצדיק את החטיפה הזו, ולכן אנחנו רואים כתב אישום מפואר שיבטיח שאבו סיסי ייכנס לשנים ארוכות בכלא. יש כמובן גם הזווית המשפטית שצריך להצדיק אותה בפני בית המשפט. תודה עליו. סוללה של מערכת כיפת ברזל הוצבה הבוקר באזור אשקלון. זו הסוללה המבצעית השנייה אחרי באר שבע. הערכה היא שמערכת הביטחון תרכוש עוד 12 סוללות כאלה, אבל התהליך הזה עוד יארך זמן רב. גילויים חדשים בפרשת רונן בר שירה, הנאשם בהונאה במטה שליט.